בעונה שבה הכל הולך קשה והמשבר באירופה משפיע גם על הליגה, ומכבי תל אביב ינסו לעצור את המפולת ולזכות בגביע המדינה. מכבי מגיע אחרי ההפסד במינכן והיריבה גליל עליון אחרי ההפסד לגלבוע, אבל היא כבר הוכיחה השנה שבערב נתון היא יכולה לעקוץ את מכבי, ועל אחת כמה וכמה בערב שבו משחקים על כל הקופה. גליל, להתקפה עכשיו, נראה בו. הנה הזריקה שלו, קולע לשלוש וגם עבירה. אייק נראה בו. גליל רצה, פתיחה מצוינת של גליל, עכשיו יראה בו. משאיר אותו ללויס. מה תגידו על זה? פתיחה מוחצת. החליט להמר על הזריקה וקולע טוב. עכשיו זה מתחמם. בין לויס. והיא תחזיר. קשה לוושינגטון מול הגדולים האלה, הוא שחקן כמו זה. לוי לוקח את זה, עד את הבאת, שוויון 25. Here we go. שוב, ארבעה עומדים, מסתכלים, שלכולם ברור שהוא ייקח את הזריקה האחרונה. מוסקוביץ' בצד השני, ככה עושים את זה נכון. הוצאת כדור פנימה, החוצה. וואו, איזה כדור, אסיסט מספר האסיסטים. הנה הזריקה שלו, בחוץ, אייזנדורף מגיע לכדור חוזר, מצוין. עוד ריבאונד תקפה, עוד שחקן של מכבי תל אביב שנרדם, הפעם זה ג'ון די ברטולומיאו. אין עבירות לתת לשתי הקבוצות, לואיס מסתבך עם עצמו. הנה הזריקה של קארם משום והכדור שלו נכנס. הזריקה הכי גרועה האפשרית, והכל הסתדר. החליט להיכנס לו לתוך הגוף ולחפור, מסובב אותו. איזה יופי. לא מסתובב, אבל עושה עליו את הנקודות שהקשבילי אומר צעדים, צעדים. רק דרך רבו, ארבע לזרוק, שלוש, שתיים, נראה בו מנסה מרחוק והכדור נכנס. סל חשוב מאוד של הגליל, מושקוביץ' מקבל את זה. נחסם שם על ידי סורקין. והיא קוראים נוסף את זה לוויל ביקין. האם מכבי תל אביב לוקחת את היתרון? וויל ביקין, עד הטבעת, איזה סל וירטואוזי ענק שלו. וואו, אפשר להגיד מה שהוא רוצה. קוטי וויל ביקין, מחזיר את היתרון למכבי תל אביב. ברייס רושינגטון שחקן פיק אנד רול טוב, אפשר להגיד פה למצבים, מה קורה? וואו, יפתח זיו. דן גדול שלו, אבל לא, אותו נתיב, כביש אגרה ללא תשלום. מרים את זה לוויליאמס, דנק אדיר שלו, אסיסט של וויל ביקין, ברק פלג מבקש פסק זמן. רואה שם את בלייזר חופשי, ובלייזר מדייק לעוד שלשה, ומכבי תל אביב בורחת, וזו כבר תמוסה לגליל. וושינגטון. סורקין שמה עם טינס. חמש שניות אחרונות, ארבע, שלוש, שתיים, אחת, זהו, מכבי תל אביב מדיחה את הגליל העליון ומעפילה לחצי גמר, גביע המדינה בכדורסל למפגש ראש בראש מול היריבה העירונית הגדולה, מול הפועל תל אביב.